מגיל דף חוב ד' אנחנו מתחילים במשנה בסוף העמוד הקודם. הקורא בתורה לא יפחות משלושה פסוקים. זה לפחות, עלייה אחת היא לפחות שלושה פסוקים. ולא יקרא למתורגמן יותר מפסוק אחד. הם היו רגילים שיש מתורגמן שמתרגם את הפסוקים. אז הוא אומר, תקרא רק פסוק אחד ותעצור כדי שהוא יתרגם. אם תקרא יותר, המתורגמן יכול לטעות. ובנביא, לא אכפת לנו, שלושה. כי לא אכפת לנו שהוא ייתן, hey, למה? כיוון שלא יוצא מזה הוראות, זה לא הלכות. היו שלושתן שלוש פרשיות. אם בנביא כשהוא קורא, שלושה פסוקים, כל פסוק זה פרשייה אחרת. קוראין אחד אחד. הגמרא תיתן דוגמה. מדלגין בנביא. אתה יכול, כשאתה קורא בנביא, אתה יכול לדלג מפרשה לפרשה. ואין מדלגין בתורה. למה? כי מי ששומע שהוא קופץ ממקום למקום, אז הלב שלו לא מיושב לשמוע. ועד כמה הוא מדלג, זאת אומרת, בנביא, עד כדי שלא יפסוק המתורגמן. כל עוד שהמתורגמן מדבר, אתה יכול לגלול ולדלג. אבל אחרי זה כבר לא, זה כבר לא כבוד ציבור שהם עומדים בשתיקה ומחכים. אומרת הגמרא ענ"ג בפסוקים כנגד מי אמר רב אסי כנגד תורה נביאים וכתובים. מעניין שבדף הקודם, הקודם למדנו שזה כנגד שלושה רואי פני המלך, שלושה שומרי הסף, שלושה תיבות בפסוק הראשון של ברכת כהני. ולא יקרא להם תורגמן יותר מפסוק אחד ובנביא שלושה פסוקים. והם היו שלושתה, שלושת הפסוקים מהנביא, שלוש פרשיות קורא אחד אחד. אז הגמרא נותנת דוגמה בישעיהו פרק נ"ג, יש שלושה פסוקים. כי כה אמר השם חינם למכרתם וכולי. מי הפסוק הרב? כי כה אמר השם אלוקים מצרים ירד עמי בראשונה. פסוק השלישי, ועתה מה פה נאום השם כל אחד, זה סוגיה אחרת, זה נושא אחר. מדלגים בנביא ואין מדלגים בתורה, וגרמינו. כתוב במסכת יומה על הכהן הגדול שהוא קורא אחרי מות, שזה הפרשה של עבודת היום, ואחר כך הוא מדלג לאח בעשור. לפרשת אמור באותו ספר, בספר ויקרא. ועכו מדלג. אמרת עכשיו שלא מדלגים בתורה. אמר רבי אלוק אשר, כאן בכדי שיפסוק התורגמן. וכאן בכדי שלא יפסוק התורגמן. אם זה קרוב, שעוד לפני שהתורגמן גמר לתרגם, אני יכול לגלול, אפשר לגלול. שאתה מראה איך אתה מפרש ככה על מקרא. והוא עלה קטני במשנה, מדלגים בנביא והם מדלגים בתורה. ואמרנו, ועד כמה הוא מדלג בנביא? עד כדי שלא יפסוק התורגמן. זה ההיתר של נביא. בכלל זה בתורה שיותר חמורה, כלל כלל לא. אלא אמר רבי, תירוץ אחר, לא קשיא. כאן בעניין אחד. כאן בשתי עניינות. מה אמרנו במשנה? למה לא מדלגים? כיוון שאדם לא נותן לב לדבר אם מדלגים לו ומשנים לו את העניין. אבל אם הדילוג הוא מאותו עניין, כגון אחרי מות ואח בעשור, ששניהם זה הנושא של יום כיפור. זה מדלגים. ואותניה, כמו שכתוב בברייתא, מדלגים בתורה בעניין אחד. ובנביא אפילו בשני עניינים, כאן וכאן, רק בכדי שלא יפסוק את תורגמן, תניה אידך. הם מדלגים מנביא לנביא. אתה לא מדלג מישעיהו לירמיהו ומשם אין דבר כזה. אבל הוא בנביא של שני מסע, הוא מדלג. ובלבד שלא ידלג מסוף הספר לתחילתו, אלא רק מההתחלה אל הסוף. המפטיר בנביא, זה שקיבל זה שמקבל על יד מפטיר, הוא פורס על שמה. ככה תקנו לו, חבילה אחת. והוא עובר לפני התיבה, והוא נושא את כפיו. גם כשהוא לא כהן, אז הוא אומר אלוקינו ואלוקי אבותינו. ואם היה קטן, אביו או רבו עוברים על ידו. אם זה שעולה מפטיר הוא קטן, אז אבא שלו או הרב שלו מקבלים את הכיבודים שלו. קטן קורא בתורה. הוא מתרגם. הר"ן אומר, הוא לא קורא, הוא רק עולה למניין שבעה. אבל המהיר אומר שהוא יכול גם לקרוא. כי אין פה דין של קריאה שהוא מוציא בזה אחרים מידי חובה, זה דין שמיעה של דברי תורה. אבל אינו פורס על שמה, ואינו עובר לפני הטבע. ואינו נושא את כפיו. פוחח. מה זה פוחח? רש"י אומר, במסכת סופרים מפרש, כל שקרעיו נראים. כי רעב הכוונה הרגליים שלו עד למעלה. פורס את שמה. הוא מתרגם, אבל אינו קורא בתורה. זה לא כבוד התורה. ואינו עובר לפני התיבה, ואינו נושא את כפיו, כי זה גנאי לציבור. סומה, פורס את שמה. הוא מתרגם. רבי יהודה אומר, כל שלא ראה מאורות מימיו, אינו פורס על שמה. איך הוא יכול לברך? יוצר המאורות. מתחילה הגמרא, מי טעמה? למה זה שמפטיר בנביא מקבל גם כן לפרוס על שמה ולעבור לפני התיבה ולשאת כפיים? רב פופה אמר משום כבוד כיוון שנתנו לו את הדבר שהוא לא מכובד אז נותנים לו פיצוי לכבוד רב, רב בר שימי אמר משום דעת אל אינצויה לא ואת כל הרבו מחלוקת כאן מה נפקמין אמה בעיניים? היא כבעיניי הוא דעביד בחינם היו. מזה שהולך זה שעולה לפני התיבה לא מקבל שכר. שאז משום מצויה לקר, אין על מה לריב, אבל משום כבוד איכר. תנא, אמרנו במשנה, ואם היה קטן, אביבו רבו עוברים על ידו. אז מה שתהיה אמרת משום מצויה, קטן בריא, מצויה הוא. אמר, הוא ילך לריב עם אנשים? אומרת אומר, תאמר, מה אתה רוצה להגיד, משום כבוד? מה, קטן בר כבוד הוא? אלא מה אתה מתרץ? אלא אם מכבוד אבי וכבוד רבו. או כן, היא כי ניצוי אבי וניצוי רבו, הם יריבו בשבילו. פוחח, פורס אשמה וכו', בו הם נעולה לבר רב מהבית. קטן, פוחח. מהו שיקרא בתורה? האם תגיד שבגלל שהוא פוחח, הוא לא יכול. אתה כיוון שהוא קטן, זה לא נורא. אמר לו, ותיבא אליך, קטן ערום. ערום הייתה עם אלות. למה אתה לא מסתפק? משום כבוד ציבור. אוכנה ומשום כבוד ציבור, לא מתאים גם קטן פוכיח. סומה פורס על שמה ורבי יהודה אומר שסומה, כל שלא ראה מאורות מימיו אינו פורס על שמה תניא אמרו לו לרבי יהודה, הרבה צפו לדרוש במרכבה, ולא ראו אותם ימיהם. ועונה על זה רבי יהודה ורבי יהודה עטם, באבנתא דליבא תלימילתא. זה תלוי בהבנת הלב. והכו מכוון וידע, אבל הכה מברכים משום הנאה הוא, ועלית להנאה הוא לא נהנה מהמערות הוא ומקח סומה. ורבנן, אית להנאה כמו רב יוסי. לטניה אמר רב יוסי, כל ימיי הייתי מצטער על מקרא זה שכתוב בפסוק, והיית ממשש בצהריים, כאשר ימשש העיוור באפלה. העיוור, מה זה משנה לו לא, אם זה אפלה או לא? וכי מה אכפת לי לעיוור בין אפלה לאורה? עד שבא המעשה לידי פעם אחת הייתי מהלך באישון לילה ואפלה. וראיתי סומה שהיה מהלך בדרך ואבוקה בידו. אמרתי לו, בני אבוקה זו למה לך? אמר לי, כל זמן שאבוקה בידי, בני אדם רואים אותי ומצילים אותי מן הפחתים מן הקוצים מן הברקנים. אז אם כן, גם הסומה הוא נהנה מהמאורות, כי אחרים רואים יכולים לעזור לו. אומרת המשנה, כהן שיש בידיו מומי, לא יישא את כפר. רבי יהודה אומר אף פי שידיו צבועות סטיס לא יישא כפר. מפני שהעם מסתכלים בו. מה אכפת לנו שהעם מסתכלים בו? אז רש"י אומר, אמרי להם במסכת חגיגה, המסתכל בכהנים בשעה שנושאים את כפיהם, עיניו כאות, לפי שהשכינה שורה על ידיהם. בצד מביאים את הירושלמי, שזה בגלל שעל ידי שהם מסתכלים על הידיים של הכהן, הם מסיחים את הדעת מהברכה. תנא, מומים שאמרו בפניו, בידיו, ידיו ורגליו. אבא אחמא בישער ראש לא גורסים את הבריתה הזאת. אומר רבי יהושע בן לוי, ידיו בו הקניות, הן לבנות עם נמשים, לא יישא את כפיו. תנא נמיח ידיו בו הקניות, לא יישא את כפיו. כפיו עקומות, עקושות, לא יישא את כפיו. אמר רב אסי, חיפני? מחיפה. הוא בישני, זה שבא מבית שאן, לא יישא את כפיו. למה? הם, היה להם שיבוש בהיגוי, הם היו מגמגמים בלשון. תעניין עמיחיין מורידים לפני התיבה לא אנשי בית שאם ולא אנשי בית חיפה ולא אנשי טבעונים, מפני שקוראים לאלפין עיינין ולעיינין אלפין. כן, בפוסקים כתוב שאנחנו בכלל לא יודעים היום להבדיל בין אלפין לעיינין. אמר לרב רבכי לרב רב שמעון ברבי, אלמלא אתה לוי פסול אותה מן הדוכן. למה? בשום דעבי ויקלח, יש לך כל עוות? אטי אמר לי להבוה. אמר לזילה, אם תגיד לרב חייא, כשאתה מגיע אצל וחיכיתי להשם ורבי חייא היה חיפני, הוא לא ידע להגיד חטא לא נמצאת מחרף ומגדף? אמר רבוני, זבלגן, אדם שנוזלים לו דמעות מהעיניים, לא יישא את כפיו שאתה מראה ואור ההוא דה אבי בשיבבות דה רבוני ואוי ידי ההוא דש ואירו אבי כולם היו רגילים לו כבר, זה לא היה מוזר, לא היו מסתכלים עליו תני נמי אחי זבלגן לא יישא את כפיו, אם היה דש ואירו מותר אמר רבי יוחנן סומה באחת מעיניו לא יישא את כפיו למה? מסתכלים בו והוא האהוד דהבה בשיבבות דהרבי יוחנן דהבה פריס ידי והוא היה סומה באחת מעיניו עונה הגמרא דש בעירו הוה תני נמי אחי סומה באחת מעיניו לא יישא את כפיו אם היה דש בעירו מותר רבי יהודה אומר עם האף מי שהיו ידיו צבועות לא יישא את כפיו תנא אם רוב אנשי עיר מלאכתן בכך מותר כיוון שהוא לא חריג אז אף אחד לא מסתכל עליו אומרת המשנה אם מנהג הנוצרים אז היה שהם היו מתפללים רק בבגדים לבנים ויחפים. פתאום בא בן אדם ואומר, האומר איני עובר לפני התיבה בצבועים. אומרים לו, אף בלבנים לא יעבור. בסנדל איני עובר, אף יחף לא יעבור. למה? אנחנו חוששים שנפלה בו מינות. העושה תפילתו את התפילין של ראש עגולה, סכנה, ואין בה מצווה. נתנה על מצחו או על פס ידו, הרי זו דרך המינות, אלה שהם חיצוניים, שהם לא מאמינים בחז"ל, אז הוא שם את התפילין על המצח ועל היד. ציפן זהב, ונתנן על בית אונקילי שלו, תלה את התפילין על, ה... על השרוול, מעל השרוול, הרי זה דרך החיצונים. מה זה החיצונים? אומרה שבני אדם ההולכים אחרי דעתם. הם חוץ מדעת חכמים. מה היא טעמה? אומרת הנ"ך, ישין השם מינות נזרקה בו. הוא עושה תפילתו עגולה סכנה ואין בה מצווה. לאמת תנינא להלן תנו רבנן. תפילין מרובעות הלכה למשה מסיני. ואמר רובד בתפארן ובהלך סונן. מה קבלת בתפארן? שכשהוא תופר את בית המושב צריך שלא יקלקל הריבוע על ידי שהוא מושך את חוט התפירה. וגם צריך שיהיה לו אלכסון כמו הלכות מרובה, שיש לנו כלל. שאלכסון הוא כמו האורך והאוכל פלוס שתי חמישיות. ורבנו טאה מפרש שצריך שהתפר עצמו גם יהיה מרובה. אז לכאורה יש מכאן ראייה. אמר רב פופלו, מתניתין דוד הקיאם גוזה. כמו אגוז, שגם החלק התחתון הוא עגול, ולכן זה סכנה. אבל אין ראיה מהמשנה שתפילים צריכים להיות מרובעות. אבל, יש לנו ברייתא, שההלכה למשה מסיני, שהתפילים צריכים להיות מרובעות. עד כאן, דף ח"ד.